טוב, אז עכשיו אנחנו הולכים להתגר על ג'לי בלי. וטוב, צריך את זה? טוב, אני לא יודעת. לא, אתה שם את זה. אבל שירו אותך קצת. לא, אתה שים את זה פה. הנה, נתנו או זה או זה. שקט, שומעים אתכם אבל. כמה אנחנו הבמה היום? מה זה עמית? מה זה? עמית. או גבינה מסריחה. גבינה מסריחה. או פופקורן עם פופקורן עם קרמל. טוב, תיתן ראשון אתה. לא, רגע. אוקיי. טוב, יאללה. לא, רגע. אל תחזיק 3, 4 ו... זה לא טעים לי. מישהו רוצה לק? גבינה רקובה. מה זה? מה זה? תראה לי. זה? די, ילד. זה עם נקודות? זה? מה זה עמית? או דשא או ליים. אוקיי, 3, 4. המשחת שיניים טעים. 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 יש לזה טעם של לימון? כן, בוא באמת. אז ליים. יש בסתרות. איך תראה לי? יאק, איזה גועל. זה של שיר. תביאו את זה משומש. זה שלי. אוי, זה המגעיל. או תפסיק קי בעצמך. או אפסק. מה זה אוקי או אפסק? אוי ואבוי. או קי, אי אפשר. יאללה, 3, 4 ו... תקרא משם. יואו, זה המגעיל. מה יש זה היה לנו? טעים. מה זה? מישהו דופק בדלת? עמית, מה זה? מה זה? אתה רואה אותו צבע, אבל נזרום. זה לא אותו צבע. בסדר, החיים קשים. שלך? מהר, אנשים מחכים. שלך? זה המגעיל הקי. או ביצה מקולקלת, או פופקורן עם חמאה. שלך, אתה אכלת את זה כבר. זה הקי? לא, זה הגבינה מקולקלת. בסדר, תאכל. 3, 4 ו... או... רגע, מה יש לי? ביצה מה? תודה רבה. פופקורן חמאה. איך? ויאללה, זהו. פופקורן עם חמאה. אפרסק או שוקולד מריר? אפרסק או קי? לא, זה ממש מביס את הפופקורן עם חמאה. 3, 4 ו... אפרסק רגע, או אני קי, זה היה קי. זה אפרסק אבל. נדע לי מה... אבל זה מגעיל, זה כאילו לא חמאה. טעים. מישהו דופק מעלה? לא. שקט, שומעים אותי. אבל די, טעים. טוב, אנחנו ראינו זה סתם ג'לי בלי כזה מסריח. טוב, אז זה היינו שיר בבר, תעקבו אחריה, איך קוראים לה? שיר בבר. קוראים לה? מה שיר בבר? תירשמי לערוץ, תירשמו, וזהו.